שלום בנות, ביקשתם ממני לעשות סרטון איך שמים מוס בשבילים בשביל לקבל נפח. אז דבר ראשון שמים מוס לשבילים ואחר כך שמים חומרים לעיצוב. כרגע אין לי חומרים לעיצוב בשיער, אז אין לי מוס בבית. יש ספרי מוס לנפח של צ'י, זה שבעצם יוצא בצורה כזאת, לא כמו מוס רגיל. אז אני שמה אותו ככה, עושה עוד שביל, כדי לקבל פה נפח אפשר לעשות גם שביל. למרוח חומרים יכולים לראות בסרטון הקודם שלי. בתוצאה אני מקווה שתרגישו הבדל בתוצאה, שהשיער שלי יהיה נפוח יותר, מקווה. עכשיו אני אראה לכם עוד מעט. יצא משהו כזה, לא יודעת אם זה יותר נפוח ממה שיש לרגיל, כי בדרך כלל יש לי גם נפח בלי ספרי הזה, אבל הכי חשוב זה צורה איך לשים כמו שביקשתם. תהנו ושיהיה לכם שבוע טוב.